אני אוהבת שמאיה היא לא רק המרכזת שלנו, היא גם רוצה לעזור ולהרים אותנו ואת השבט. היא תמיד נורא אופטימית לגבי הכל, גם כשדברים לא הולכים טוב. תמיד פה לעזור לנו. היא גם חברה טובה, ואני חושבת שבמהלך השנה הזו אני למדתי הרבה ממנה. היא אף פעם לא כועסת וצועקת עלינו שאנחנו ממש לא מרוכזים. לא משנה מה, היא תמיד יודעת איך לפנות אליך כדי שתרגיש איתה בבית ושתרגיש שהיא מתה עליך והיא רוצה לעזור. אני אוהבת אותך כי לא משנה מה צריך שיקרה, את תמיד עוזרת לכולם ותמיד עושה את זה וצריכה לעשות כל מה שאת לא רוצה. שהיא חמה ואוהבת כל הזמן. כל יום שני התרגשתי לבוא לשבת בישיבת צוות שלנו וסתם להיות ביחד, לעשות צחוקים וכיף. אני מאוד אוהבת אותך, ואני אוהבת לדבר איתך ולהיות איתך, וקשה לי שאת עוזבת, אבל נראה לי שהכל יסתדר, כי יש סיכוי שאני אתאים במזוודה שלך, אז נדבר על זה אחר כך. כי היא חמודה, אני מתה. היא נחמדה, היא מהממת, היא תמיד יודעת מה להגיד. ואת תמיד שם בשבילנו, בין אם זה קשור לצופים ולא, ואני תמיד מחכה לישיבות איתך ועם גל, ואני לא מאמינה שזה כבר נגמר. נתגעגע המון. אני רוצה לומר לך תודה שתמיד היית פנויה ולכל עזרה ושאלה שהייתה לי, ואני לא יכולה לחכות לראות מה תעשי בישראל. בהצלחה. מאיה באמת עשתה את העבודה שלנו כיף, ועשתה את זה שאנחנו עושים משהו משמעותי. תודה רבה על השנה הזאת, היה מאוד כיף ואני ממש מעריכה כמה שאת עזרת לי במשך השנה. רצינו לומר לך שאנחנו מתות עלייך, כי את לא רק מרכזת מולה. ואת חושבת גדול עם לב גדול, ואני מתה עלייך ואני אתגעגע עלייך שנה הבאה. והיא נתנה לי את הביטחון של מה שאני רוצה לעשות לשנה הבאה, ואני מאוד מעריך את זה. היא ממש ססית, היא מאוד passionate שזה נוגע בצופים. היא אישה נהדרת, מה זאת מתוקה. תמיד כיף לעבוד איתה, היא תמיד אוהבת להיות בסביבה, תמיד אוהבת לדבר, תמיד אוהבת לעזור. ממש. Number one in the field, number one in your heart. מתים עלייך, מאיה? באמת אין לי מילה שממש מסכמת אותה, חוץ משהיא הכוכב שלי. אני שמח. מה טוב במאיה שבאת לפה השנה ועזרת לי המון. בגלל שיצא לי להדריך בזמן הקצר שהייתי פה.